אתם על הקצה, kzradio.net, אנחנו במהדורת אינדי נגב מיוחדת לאללה שלך על הקצה, כאן עם Trust a Lady. ייי, סומכים עלינו. תמיד. אז מאיפה הגיע הרעיון לשם של השיר, לשם של הלהקה, סליחה, Trust a Lady? אני לא יודעת אם סיפרתי לך את זה, נימשי, הרעיון הזה הגיע מהנג שהיה לי בלילה עם המיטקס והמפסעות. זה כבר נשמע כמו סיפור הרפתקה. זה כבר היה, לגמרי, זה ממש היה ערב הרפתקאות, ולשנינו היה את המנעולים האלה של האופניים של הקריפטונייט, את מכירה אותם? שקשה לפתוח אותם, והוא כל הזמן ניסה ולא הצליח, ואני באתי ופתחתי לו את זה כל פעם. אז הוא אמר לי, Trust a Lady, Trust a Lady, Trust a Lady. זה נשאר. זה שם ענק ללהקה. נכון. אז זהו. ואמרת גם בראיון שהמפסעות זה להקה שממש ממש השפיעה עלייך. מאוד השפיעה עליי, שגם נימשי הוא חלק מהמפסעות, ככה במקרה. אז איך המפסעות השפיעו? היה לי להקה אחרת, עם להקה הקודמת שלי הופענו באיזה יום הולדת של איזה חבר משותף, והמפסעות הגיעו, ולא הכרתי אותם לפני זה, ופשוט כאילו, זה קיצוני, זה הלהקה, בעיניי זה הלהקה הכי טובה בארץ. כאילו, לא שיש תחרות במוזיקה וזה, אבל שאני הולכת להופעה, אני הכי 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 נהנת בהופעות שלהם, אני ממש כמו ילדה בת 14, שרה את כל השירים, את כל המילים, רוקדת, מעריצה את כולם, כוללת נימשי. ומה הכי חשוב בעינייך בפרפורמנס? אני מבינה שאת מאוד אוהבת את הפרפורמנס שלהם. נימשי? כאילו, נראה לי שזה פרפורמנסים שונים, כי גם העברית יותר קל להתחבר ולזרום איתה, והאנגלית כאילו יוצרת איזשהו מסתורין, נראה לי. אז כאילו זה אווירות אחרות. שאנגלית זה שפה בינלאומית, אז כל אחד יכול לדבר אותה איך שהוא רוצה, אני לא צריכה לנסות לעשות מבטא. נכון. אמריקאי או אנגלי. אני גדלתי פה, אני שמעתי מלא 90s, את יודעת, באנגלית, אז אני ככה כותבת, השפיעה עליי, ללללה. אבל אין לי שום עניין לנסות לעשות מבטא או משהו כזה של מישהי שגדלה בלונדון, כי היא בדואית שגדלה בקיבוץ ליד אילת. וזהו, וככה גם האנגלית שלי תשמע, ודרך אגב, עברית, אולי אני אמורה להתחיל לכתוב בעברית, זה לא כך הולך לי, אבל בסוף זה יקרה. מה זה אומר אמורה? מי מכריח אותך? אני מבסוטה ממה שקורה באנגלית, אני לא רוצה להפסיק את הכתיבה הזו, אבל עברית, אין מה לעשות. כל האירוחים שאנחנו עושים, בינתיים זה תמיד היה זהבי ורואי פרייליך ורונה קיינן, וזה תמיד זה לשיר בעברית, ותמיד משהו קורה שם, ותמיד הקהל מגיב לזה
בקטע של כאילו, וואו, עברית, עברית, עברית. אני חושב שזה גם מוציא ממך עוד משהו, כאילו, מאיך שאת שרה, כאילו תמיד כל פעם ששרת בעברית זה הוציא ממך אוטפוט שונה, כאילו, ועוד גוון. אז איזה שיר אנחנו הולכים והולכות לשמוע עכשיו? בוץ אוהוהוהו. בוץ אוהוהוהוהו? כן. בוץ אוהוהוהוהו. זה בעצם שני שירים שהפכו להיות שיר אחד. בוץ סלש אוהוהוהוהו. אי אפשר להגיד שאתם עושים חיים קלים לאנשים ולבטא את השמות של השירים. למה? זה נורא פונטי. נכון. אוהוהוהוהוהו. אולי הוהוהוהוהו? הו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